שלום, צפים יוטיוב. זה, אם רוב מכם מכיר את המשחק הזה, אז זה, קיצור, גנסטר גיימינג. אם אתם רוצים שנעלה עם קלאש רויאל, אז למטה תכתבו בתגובות, בסדר? אבל לא יודע, מי שמסקר את המשחק הזה, אז הוא טוב. יש כאן כל מה שאתם רוצים, כל מה שבא לכם, אתם יכולים לקנות, אבל תקשיבו רק איפה שכתוב לכם את הכסף, אוקיי? לא יודע מה לא להגיד, אבל תרשמו לי בתגובות למטה, קלאש רויאל, אני אעלה את זה היום, ואולי מחר או זה, אני אעשה אתגר עם חבר שלי. תנו לי דק עם זה, שאני אוכל לא כאילו לרמות דק עם ברנה 5, 6 או אפילו 4, אבל תנו לי דק טוב, איך לשים בדק. טוב, היום אני אעלה את הקלאש רויאל ונראה באיזה יום נשחק עד שאני אעבור ארנה. אבל תנו לי דקים טוב, דק טוב תנו לי, אני צריך דק טוב. בכל הסרטונים אני הולך לדבר, אבל חלק מהם לא. אני שם שירים, טרנסים, אבל לא שלא. אם אתם רוצים תכתבו לי בתגובות למטה עם זה, דקים, כל מה שבא לכם, כל מה שצץ. מי שמשחק מיינקראפט פרוץ או מקורי לא, רק פרוצים, מי שמשחק פרוץ או יכול לתת לי סקין וסיסמה, אז שייתן לי את המספר שלו ואיזה, שיעשה זה, שיכתוב על איזה שזה. אז טוב, זה, אם אתם רוצים אז נשחק מיינקראפט דרך המחשב, אני לא יכול, אבל סקייפ לא. אבל בקיצר זה, יש GTA במיינקראפט, סוג של שרת. אם אתם רוצים לדבר איתי, בסדר, לא יודע. וזה, היום תקשיבו, קרה לי משהו, לא יודע. אתם יכולים לשמוע מגנסטר, מטנקי גיימר, כל מה שבא לכם, זה הוא יעשה סרטונים היום או מחר, אבל רק חשוב שתרשמו לערוץ שלי, ככה יותר סבים וככה יותר צפיות. טוב, אז היה נעים להכיר כל מי שרואה את זה. טוב, אז יאללה ביי נשמות, נתראה בפרק הבא, יאללה ביי. שכחתי להסביר לכם רק דבר אחד, היום או מחר אני אעלה קלאש רויאל, אני אתחיל לשחק, אבל היום תנו לי דקים הכי טובים, לא יודע איך אני אשום, אבל זה בינתיים איתי עם זה. טוב, אז יאללה ביי, נתראה בפרק הבא. אבל אני לקלאש רויאל, יאללה ביי.